תראי מה עשית להם עם העצים שלך. בוא נפיל פה לגמרי. נו, יא, נפיל. זה לפייסבוק. צונאמי. טרי. בוא נמשוך אותו עוד לשם. עוד לשם ואז. בוא נמשוך אותו לשם. איזה הנדסה, כמעט הורדתם אותי. רגע, לי אין גישה. לליאור אין גישה, חכי. בוא נרים אותו לכאן ואז נדחוף. בוא נמשוך אותו לרגע. אנחנו לא עומדים פה, צריך לדחוף משם, חכי. אחד, עין, שלוש. שאני ישים רוצים אחריו. רגע, לא, ליאור, ככה וככה. אז ככה לך, ועוד אליי, ועוד זה הכל. זה הכל. ישר אותו. מה זה? מה זה השני? מה השם? אני אומר? טוב. Cosa che mantiene la regista. אם היינו מתכננים כמו שצריך, מראש, זה לא היה קורה. בואו היה בא, מניח את זה בתוך הפה ושלום. בדיוק. הופך לנו 3 שעות של עבודה. נוכל לעשות מזה עכשיו משהו. אני מתעדת. אני שנים במיטבה. זהו. בוא עוד לכאן, ככה בזהירות. מה שחשוב זה כאן. פה, תוריד כאן, את זה כאן. בזהירות יש את הצינור. קרב לכאן, כמה שאתה יכול. לראות על הצינור. הוא בינתיים מתקין לך את הצלחת.
שמת אותו? כן, אבל פה הוא קשור? מעל הקן והורדת אותו. אוקיי. קח לך את החתיכת צינור שחור, אם ההוא לא ייכנס. זה סולם. הם אנשים טובים. באמת טובים. אני לא הייתי שיטה של הפעולה הזו. נראה לך, צריך עוד טיפה לכאן, מה שאפשר, 5-10 סנטים, זה הכל. אתה לא תוכל את זה. נראה לך להרים אליי. רגע, אתה רוצה שניקח עוד פה אדמה? השאלה איך נגיע לשם בכלל, תקחו את זה לשם. לא, אם אתה רוצה שיהיה באותו רגע, הגזע צריך להיות פה. מה לעשות? ושוב חופרים. תיכנס מתחת לצינור. מתחת לצינור. צינור יהיה...